באשדות יעקב למעשה הוקם הפלמ"ח, והאדם שהיה אחראי על הקמת הפלמ"ח, יד ימינו של יצחק שדה, היה דוד קנמרי, שהוא האבא שלנו. אז הערב הזה זה לכבוד השקה של מוצר חדש שאני יצרתי. המוצר זה חנוכיה, מכבים מחנוכה, הגנה, הפלמ"ח, צה"ל ומדינת ישראל. הלוחמים למען תקומת מדינת ישראל, כולם מונצחים על הסמל של הפלמ"ח.